מה זה התפקיד של רב? להזכיר לכולם את הדין, את ההלכה, לשמור, להסתכל על אנשים, לעורר אותם. זה התפקיד של רב. זה רב. הגמרא אומרת, הייצורבה מרבנן, דרחמו לבני מתה, לאו צורבה ברבנן. משום דלא מוכח להו במילה דשמיה. אם יש תלמיד חכם בעיר שאוהבים אותו, אומרת הגמרא, זה לא תלמיד חכם. למה? זה בגלל שהוא לא מוכיח אותם בדברי שמיים. בדרך כלל מי שמוכיח שונים אותו. אוהבים אותך? אז כאלה אומרים, בואי נדרה וזה, אני מת עליו. הכל מותר. מישהו סיפר לי השבוע, השכן שלי, קוראים לו יעקב כהן, השכן שלי, אומר לי, אל תשאל, התקשר אליי. מה קרה? אומר לי, יש פה בפתח תקווה אחד, קוראים לו, איך קוראים למאחד הזה של התימנים של שבת? יש, יש לו שם בדיוק כמו הזה. לא, ג'חנון, יש את זה. קובנה, קובנה, הרב קובנה. הרב קובנה, הוא הולך עם קוקו, והוא רב. אנשים באים לשיעורים שלו, אומרים לי, הוא אומר לי, תשמע, הם אומרים שהוא ידען חבל על הזמן, והוא אומר להם, מותר לבשל בשבת. איזה יופי! הרב טוב! אומר לי, התקשרתי לה, אמרתי לו, מותר לבשל בשבת? הוא אומר לי, כן, ואם אתה לא אומר שלא, אז סימן שאתה לא מבין תורה. אוהו! וגם ערב רב עלה איתם. נו, אז מה? מה אתם רוצים שיהיה? רבותיי, רב תפקידו הוא לעמוד ולהטריע ולהזהיר ולעורר ולצעוק ולעשות מחאות על איפה שצריך, אין מה לעשות.